אם נפצעת ואתה רוצה עורכת דין מנוסה ומיומנת שאינה פוחדת להתמודד עם חברות הביטוח ולהילחם למענך בבית המשפט. אני מבקשת שתמצאו את הנתבע השם ותפצו את התובע. אני דניאלה לוי. אני אעבוד קשה על מנת להילחם עבור זכויותיך. במשך השנים כבר זכיתי במיליוני דולרים עבור לקוחותיי. אנו מוצאים את הנתבע השם ופוסקים לטובת התובע. התקשרו לעורכת הדין דניאלה לוי 362-2600.